מי שברך לאבותינו הקדושים והתורים ברם יצחק ויעקב משה ואהרן יוסף דוד שלמה אליהו הנביא ישראל וכל הקהילות הקדושות והתורים והכל על הברכה השנתית של הפצת המעיינות אלו ששותפים להפצת תורה חובקת עולם כל התומכים שבית נחש הקדוש אמיר לארץ הפצת תורה חובקת עולם זכירי אורחות ימים שפע ישועה וברכה שמחה בריאות ופרנסה טובה זיווגים נעים להם ולבניהם בנים זכרים, שפע של נחת ושמחה, אהבה ואחווה, שלום ורעות. עשה לכל היקום מדרכם, וכן ירצה ונאמר אמן. השיעור היומי תו תפרש נון ג' 1053. סכנת הרגשת הישות. לשונו הקדושה והתורה. וגם אחרי שאדם נהפך לכלי טוב, הוא צריך לדעת לקבל... כי אם השם יתבח השפיע עליו שפע, והוא לא ירצה לקבל אותו, אז השפע לא יוכל להיכנס פנימה. זה לא טוב. דבר דומה לאחד, באים למזוג לו איזה כוס שמשקט או משובח, קר. הוא בתגובה מסלק את הכוס, עושה תנועה של סיבוב. זה מעיד על הפרעות בנפש. התנועות שאדם מגלה, מגלות על הפנימיות שלו. יש חלב הארץ. חלב הארץ חלק ב' פרק ה'. זה משפט. כמו פצצה. הנה תראו פתחתי ככה. חלב הארץ חלק ב' פרק ה' סעיף ט"ז. תראו איזה לשון נפלאה. והנה אל יקל אדם ראשו נוכח דברים אלו. שמה? שתנועות החיצוניות של האדם משקפות הפנימיות שלו. היה אבא עטרת ראשי רבי יורם מיכל זכרו לא טוב רגיל לומר למה הפנים נקראו פנים משקפות את הפנים התנועות החיצוניות משקפות הפנימיות אדם שהוא נעים הליכות משקף פנימיות נעים עמוד ואדם שהוא אימפולסיבי וכל דבר בברוטליות וכוחנות ואלימות משקף את הבעיות הפנימיות הנפשיות וכו' וחברתיות וכו' לפי שעניין גדול גנוז בהם, תראו את הלשון נפלא, כמה זה מסכם פרק בחיים, מי שיודע את העניינים האלו, כמה איסורים הוא חוסך מהחיים שלו, כמה טעויות. מלבד כל הנזכר, עד אתה כאן, זה סעיף ט"ז, עד ט"ז, כאן הרבה מאוד חידושים, בהנהגת האדם שדיברנו, על סדר, הניקיון, ארגון, על תגובות, על פעולות פיזיות, שמורות על תכונות בנפש, איך לסדר אותם, איך לפעול איתם. איך לחסוך תקלות מהדרך, מי שמבין את זה, לעולם לא יהיה לו בעיה של שלום בית, מעולם לא יצא מצב שאשתו תיפגע ממנו, או הילדים שלו, אדם כל כך אוהב את אשתו, ובסוף הוא פוגע בכל המשפחה מסביב, איך יכול להיות? יש כאן פערים כבדים מאוד, למה יש לו את פערים כאלו? למה יש את התהומות האלו? איך גורמים לזה? למה נשמטת לאנשים הקרקע מתחת היד? איך ייתכן שאדם אחרי 20 שנות נישואים, 30 שנה, פתאום בא לך יום אחד, ואתה רואה צלם חשוך. אתה אומר, בוא נה, מה עבר עליך? אומר לך, התגרש. איך יכול להיות? איך יכול להיות? מה, יש דבש שהוא לא מתוק? יש שמש שהיא לא חמה? יש מים לא רטובים? הטבע של השמש היא חמה. הטבע של המים שהם רטובים. הטבע של הדבש שהוא מתוק. למה לא מתוק לו? אצלו יש בעיה. כנראה שלו איזה דלקת שלא נותנת להרגיש את המתיקות. אז אם תחשוב שהעולם בעיה, אז אתה מבין שכמו שהתגרשת מראשונה, תתגרש גם השביעית גם. אז אצלך הבעיה, לא אצלה. ויש לך אדם מבין את זה, מפנים, מתחיל לעכל דברים לחיים, מתחיל להבין את זה. מלבד כל הנזכר, כבר נודע מפי גדולי ישראל, צדיקי הדורות. תראו איזה לשון יפה. מתנת שמיים. שתנועות האדם החיצוניות משפיעות מאוד על הפנימיות שלו. עוד פעם, תנועות האדם החיצוניות משפיעות מאוד על הפנימיות שלו. וכן זקיפות הקומה והראש, מראיהם הנאה והמסודר, מסייע רבות לאדם בזקיפות המחשבה, ביציבות הדעת, בעבודת השם יתברך. בא לך אדם כולו מרוח על הכביש. זה ביטול? זה טיפשות. זה לא ביטול. זה ענווה? זה גסות רוח. זה לא ענווה. מי אמר שהענווה זה להגיד, לבטל כל מציאות, השם נתן בך, תאר לך טייס של דרימליין, כזה גדול, 400, 500, 600 איש עליו, בוא הנה זה,
בניין באוויר. נגיד, מה אני מחיה אם בכלל לא טייס, אני רק נהג של טוסטוס. בוא נה, הולך לקבור 400 איש, הולך להרוג אותם, אם הוא נהג טוסטוס. הוא הולך עם כתפיים זקופות, עם גב זקוף, עם ראש למעלה, הם הולכים, נכנסים לשדה, שלוש טייסים, מכיל לחצי אלוקים אם הוא נכנסים לשדה. אם הוא לא ילך ככה, אין סיכוי שאוכל להרים מטוס לאוויר. הוא חייב להיות שם. יש לו אחריות. בין 14 שעות הוא שם אנשים באוויר. מה נראה לכם, זה 50 מטר באוויר? 10, 12, 13, 15 קילומטר באוויר. 38, 40, 42 אלף רגל, מה זה? זה שיגעון. כך 15 קילומטר תרים לגובה. אתה יודע איזה מרחק זה? איזה שטות שם, איזה טעות, איזה פספוס, איזה משהו זורק את כולם בים. בר מינן, מה זה? מה, לא היו דברים מעולם? אז מה זה, ענבה זה פיגור, מה זה? אלא שאדם יודע לתלות גדולה בי ועליה. אמנם, כאשר התנועות החיצוניות של האדם מבולבלות וחסרי יציבות, שנייה הוא שמח, שנייה הוא עצוב. אבל שהוא שמח, הוא בהי משוגע. ושנייה שהוא עצוב, דאון. אבל מה זה דאון? פאנצ'ר, ארבע גלגלים פאנצ'ר. בוא נע, זה בעיה. בנוסף, גם מראה הפנים שלו מבולגן, מרופעת, פעות שלו כמו איזה בוקסות. מי צריך את התינופת הזה? מי אמר ככה? צריך לראות חסיד. חסיד מה נראה לכם? חסיד נראה לפני 200 שנה? זוהר! זוהר קדוש כי תצא. איזה הוא חסיד? זוהר שואל. כבר אז היה חסידים. עמית חסיד עם קונו, תנדילה. יש לו קודשה בריחו בלבד. זה מה יש לו בעולם. כל נשימה שלו, כל תנועה שלו קודשה בריחו. חלב הארץ, חלק זין. תסתכלו מה כתבנו שם, אחד לאחד, מקורות, נאמנים, אחד לאחד בכל פרדס התורה השתבח שם. זה משקל. אדם מבולגן, זה לא מבולגן, זה נפש מבולגנת. לכן אדם בא אליך בשבריר שנייה מהמראה שלו, החיצוני, אתה מבין את כל העולם הפנימי שלו. יום אחד, רצינו כאן במערכת, פרסום כזה ש... זקוקים כמה תפקידים שהיינו צריכים כאן לאייש אותם. גם בהנהלה וגם בכל מיני משרות. אז הגיע המון קורות חיים במון זה. אתה לא צריך להסתכל הרבה יותר. אתה רואה בן אדם שבריר שנייה, בא בן אדם, היה כאן מישהו עם המלצות, יותר המלצות מזה לא ראיתי בחיים שלי. איזה המלצות כבדות ואיזה ככה. באמת אתה יכול להרים איתו לכאורה לפי המלצות, להרים איתו מדינה, לא מוסדות. גם לא עיר, אתה ענק. פחות מדקה שיחה. ככה, שם, משפחה, זה. הסתכלתי לו בעיניים, אמרתי לו, אתה גרוש? אני כן. אתה אמרתי, סליחה, טוב. מה מצב חשבון שלך? אמר לי, מחילה, מה הקשר? אמרתי, לא עניינך, זכותך לא לענות לי, זכותי לקבל אותך, זכותי לא לקבל אותך. תראה עכשיו, אתה מציין. הסתיים הרעיון בהרבה כבוד הדרך ארץ עם הצוות שהיה איתי עם זה. כולם התפעלו מהאדם הזה מאוד. אמרו לי, מה הרב חושב? אמרתי, הוא לא יודע להניג בית, הוא לא יודע להניג אישה, הוא לא יודע לנהל חשבון. הוא יוכל לנהל מוסד? זה כישלון מוחץ. אין מצב. אז שואל אותי, מאיפה ידעתי שהוא גרוש? אמרתי להם, בשבריר שנייה, התגובה כך וכך, אם היה נשוי מיושב, והיה ליבו שלם עם אשתו, התגובה הייתה מיד שונה. מחילה בכפתור של החולצה, אתה רואה אדם נשוי הגרוש, אתם יודעים את זה? איך אדם מקנח את האף, מכילה, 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 אתה יודע, כבר 60 דברים מסביב רק בתנועה שלו. לא, לא צריך לגאון, זה... בן תורה, זה לא אתה, אתה מייצג ליגיון של מלך, אתה חייב להיות ספץ, חד, ברור, יפה, נקי, מסודר, מבריק,
מה זה דבר כזה? ריח שזה, אין דבר כזה. אין דבר כזה, אין חיה כזאת, אין דבר כזה. אין דבר כזה, חייב להיות כמו חתן מסודר. אז מה, להתגנדר מול הרי? לא. לא, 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 בן תורה קדוש, הוא יודע לנהל את היממה שלו, הכל מבריק, הכל נקי, הכל מסודר, הכל מתוקצק. מה, כלום? סתם אמרו לנו, תמיד חכם שיש רבב בבגדו חייב מיטה? מה יש בו? כתם קטן שמנונית בשביל זה חייב מיטה? מה, הוא חילל את השבת? מה, הוא בעל נערה מורסה? מה, מה קרה? מה, הנס אישה? מה עשה? למה חייב מיטה? אתה מבזה לגיון של מלך. היום יש איזו אמרה מטופשת, מסכן הוא אברך. מסכן הוא אברך? אתה מסכן שאתה לא אברך. אתה יודע מה זה אברך? אב בחוכמה רך בשנים. כל כולו תורה, כל כולו קדושה, כל כולו השראת שכינה. אין לו אלא כל ליבו להבין שבשמיים. כל מי שיש לו כיפה שחורה, זהו, זה כבר עדות. זה כאן גדל לבד, החליפה לך תיקנו כמו על 700 שקל, מה הסיפור? אז מה, מה? מה זה אברך? אחד שכל ליבו שלם עם השם, כל כולו דבקות, להט קודש, יש קודש. יש לאדם בעיה למי הולך? לתרום משחק בכדורגל? הולך לקבר של בן גוריון? או הולך לתמיד חכם שיבקש עליו רחמים? כי בזמן אמת הוא יודע שהיחיד שיוכל למתק מעליו דין ולהפוך את הגזירה, אז רק תמיד חכם. שהוא בעל תורה ובעל קדושה ובעל תפילה, ואם הוא יגע לליבו, יכול להשפיע על הרב הזה שיפעל בשבילו ויפעל. אני ראיתי עשרות מאות מצבים ש50 רופאים חתמו על בן אדם גופה מתה. מה, תמיד חכם צעיר הסתכל, מה פתאום, זה חי את מי. הוא בנכדים שלי רקידו על הקבר שזה. לא קרה ככה, סופר קרה ככה, זה קורה כל יום ככה. מה? למה? כאשר התנועות החיצוניות של האדם מבולבלות וחסרי יציבות, בנוסף גם הרי הפנים שלו מבולגן ומרופט, קרוב לוודאי שגם פנימיות נפשו מבולבלת ומרופטת. וברור אם כן, שהאדם שפנימיות נפשו מבולבלת ומרופטת, אינו כלי ראוי ללמוד ולקבל תורה, בוודאי לא בעמקת הדעת, בטח לא בסברה ישרה. עכשיו שיבלת ימה בסוגיה פה, סוגיה שם, זר פה, זר שם. אך לקנות כענייני תורה בשלמות, עדיין הדרך רחוקה מהאדם הזה. וכך אין לו לאדם להקל ראשו בהופעה שלו וכן. יש כאן הרבה עריכות בחלב הארץ, תראו זה. אמרתי לכם עשרות פעמים, מי שאין לו חלב הארץ בבית, זה הפסד. זה הפסד נצח. מי שעובר יום בלי חצי שעה חלב הארץ, זה פספוס. יש לך $1,000,000 על הכביש, אתה עובר כל יום לדום, במקום להתכופף, להרים אותו, אתה לא מרים אותו. זה גם בחירה, זה בסדר. זה גם הדבר כזה, אבל תדע שלפחות יכלת להרים $1,000,000 כל יום ולא הרמת. דבר נדיר מאוד. יש כאן כל קנייני עולם יש בחלקים הנפלאים האלו, ומה שגם עוד לא יצא בזה. עכשיו לא כתוב, חסד השם. אז אם כן, כדי שאדם, התנועות של האדם מגלות על הפנימיות שלו, ראיתם? משפט של הרב? אז חשפתי בפניכם קצת מה זה משפט של הרב. התנועות של האדם מגלות על הפנימיות שלו, כך שאדם לא יודע לקבל, יש לו התנגדות לקדושה, מסרב לקבל מהשם, או מצדיק האמת, זה מעיד שיש לו הפרעה נפשית נגד הקדושה. כנראה הוא חטא באשת איש, חטא בשזלים, חטא בדברים קשים מאוד, חטא בנידה, חטא בדברים מאוד מאוד קשים. אני הייתי אברך צעיר. הגיע אצל אבא, עליו השלום, זכותו יגן עלינו אבא, הגיע רב חשוב של אחת המדינות בעולם. רב ראשי של אחת הארצות בעולם. בצד השני של הכדור. משום הכבוד של אותו גאון גדול, וביקשו מאוד, אבא חיבד אותו, קיבל אותו בבית. בדרך כלל כמעט אף פעם לא קיבל בבית. בית היה מאוד פשוט, צנע, בית זה בית. משום כבודו של אותו גאון, הפליגו בשבחו הרבה, בוא אמר, בסדר. אדם מאוד אדור, נראה מאוד טוב, לכאורה. הוא בא עם אשתו, אבא קיבל את שתיהם, הוא והרבנית. משום בחדר לבד, חדר שבת של אבא, חיבד אותו, ואני זוכר את השיחה הזאת. ופתח בזה שהוא הציג איזה קושי שיש לו, ושאל לרב, אבא הסתכל לו בעיניים, בשיא הפשטות, אמר לו, אתם שומרים טהרת המשפחה?
בטח, מה השאלה? האישה החליפה שש צבעים. הוא שאל אותו עוד פעם בטון שקט, אבל ברור ואחד. אתם שומרים טהרת המשפחה? אתם שומרים? אתם מבינים מה זה לשמור? כמו הכוונה, אתם לא שומרים. כלומר, אתם כבר 30 שנה חיים בקרת, חיים בנידה, אתה רב ראשי מפה, אתה עושה תפקידים כאלו וכאלו. מפה הבנת מהפרעזות שלך? מפה הבנת 1, 2, 3? אני לא ראיתי אותו יותר אצל עבר. בהרבה כותרות אחר כך הוא טייל מעולם, היום אני לא יודע אם הוא חי או מת בכלל. אני הסתעזעתי כל נימי הנפש שלי. עד שמחזיקים אותו. למה? החליפה תעשה את האדם? או הפנימיות שלו? מי שכל כולו להט קודש לקודשה וריחו לתורה הקדושה. או, אפשר. אבל מי שלא, מה אתה רוצה? אז יכול להיות, אתה מזהה שיש לך בעיה? לפחות קודם כל תכיר בבעיה. אדם אימפולסיבי, צריך קודם כל להכיר שיש לו בעיה. שנקראת אימפולסיביות. יש גם דרך איך לטפל בזה. אבל אל תגיד אני בריא, כי אתה חולה. נעזור לך להתרפות, להגיע למקומות הנכונים. אבל קודם כל צריך להכיר בחולי. אחרי שקראת בחולי ובטעות, עכשיו אפשר להתחיל להתקדם. אז בואו נתחיל לעשות תרגולים, עבודות, עניינים. זרת השם, איזה זמן, פרק זמן שיעבור. תראה את המתון, מיושב, זה בסדר. גם גדולי עולם התחילו מלמטה. אבל חייב להכיר בנקודות האלו. שמכירים בזה, אפשר להתעלות ולהתאפס.